ההרצאה הבאה תעסוק בהיבט זה של פעילותן. יצחק צחי דבירי נורכיאולוג, דוקטורנט באוניברסיטת בר אילן, חוקר על הבית, יוזם ומנהל שותף בפרויקט ציון האפר מעל הבית, יחד עם דוקטור ברקאי. צחי הוא ממובילי המאבק למניעת הרס עתיקות בהר הבית, שבמסגרתו מכיר את אילן, כמו שרוצים למוכן יותר להקמת הוועד למניעת הרס העתיקות בהר הבית. בהמשך ספר צחי עם אילן פליל נזיב, וסייע לסינון עפר מחברות אלת באופן שבמסגרתו נתגלתה גם הבולה של חזקיהו מלך יהודה, עליה עוד מעט נשמע. אני מתכבד להזמין את צחי לשאת את הרצאתו על חומותייך, אלת מזר, בחזית המאבק למניעת הרס העתיקות בהר הבית. בבקשה. קשה להקל, שאלה כבר איננה איתנו. למרות שאני עדיין מרגיש שהיא עדיין כאן, גם אפילו בערב פה, בכנס הזה. אני חושב שמשהו במורשת העשירה שהיא השאירה, זה מה שבעצם יוצר את התחושה הזאת, שהיא תמיד נוכחת. ואני מאמין שהיא תמיד תהיה נוכחת, גם בחיים שלי, בכל חוקרי ואוהבי ירושלים. זהו, אני מתגעגע, אני מאמין שהרבה מתגעגעים אליה, וזהו, עדיין קשה להקל את זה. בהרצאה הזאת דבר על תרומתה הרבה של אילת במאבק למניעת הרס העתיקות בהר הבית ופעולותיה לקידום המחקר הארכיאולוגי שלו. פעולותיה נעשו בעיקר במסגרת הוועד למניעת הרס העתיקות בהר הבית, שנוסד בשנת 2000 על ידי עורך דין ישראל כספי, שמוביל את פעילותו עד ליום זה. שותפים פעילים מרכזיים בו הם גם דוקטור גבריאל ברקאי, שדיבר עכשיו, שותפי בפרויקט סינון האפר בהר הבית, יעקב יניב, כיום מנכ"ל יד בן צבי, עורך דין שמואל ברקוביץ', אודי סלבי, אריה לבנה ואנשים טובים אחרים, בגיבוי רשימה ארוכה של אנשי ציבור ורוח מובילים בישראל. קצרה הרליה, רק סלחו לי רגע שאני אראה מה קורה פה, אני פה לא רואה את זה, נעשה. כן, אבל פה אני לא רואה, מה אני אעשה עוד מה... מה שיש על המסך. בסדר. קצרה היריעה, ולא אכנס כאן לכל פרטי פעילותה במסגרת הוועד, שעל כך יכול לספר לכם בצורה הטובה ביותר ישראל כספי, שיושב כאן עמנו היום. אבל תרשו לי בבקשה להאריך בסיפור האירועים שהובילו את אילת להתגייס לנושא, ההישגים של המאבק הארוך הזה במשך השנים, ובמספר אירועים נוספים שמהם התחדש לנו מידע ארכיאולוגי חדש אודות הר הבית. הסיפור למעשה מתחיל בהיכרות שלי עם אילת. היה זה בינואר שנת 2000, כאשר הייתי סטודנט לארכיאולוגיה באוניברסיטת בר אילן. חודשיים קודם לכן, בנובמבר 99, נערכה חפירת הבור הגדול מול חזיתו הצפונית של אורוות שלמה. אני מניח שאירוע זה מוכר לקהל שיושב כאן, אבל לא אכנס לפרטיו. כידוע, שפכי עפר מהחפירה פונו לנחל קדרון הסמוך להר הבית, וצפונית לו. יחד עם סטודנטים ומתנדבים נוספים, ערכנו סקר חטוף בשפכי עפר על מנת לבחון את ערכם הארכיאולוגי ולנסות להציל כמה שיותר ממצאים. להפתעתנו ותדמתנו הרבה, היחידה למניעת שוד עתיקות ברשות העתיקות והמשטרה נשלחו למקום כדי לעצור את עבודתנו. חלק מהמתנדבים הצליחו להגניב ממצאים בכיסיהם, ואלו הועברו אליי לאחר מכן. על מנת לתארך ולזהות את הממצאים, פניתי למספר מרצים שלי מהאוניברסיטה, שהמרכזים ביניהם היה גבי ברקאי, ואת אילת לא הכרתי. אז היא לימדה באוניברסיטה העברית, אך ראיתי לנכון להיעזר גם בה בשל ההיכרות המעמיקה שהייתה לה עם הממצאים דומים בחפירות הכותל הדרומי, בשל היותה אחראית על פרסום ממצאי החפירה שנוהלה על ידי סבא בנימין מזר.
במפגש עימה היא הביאה נוכנות, פה גם רואים את אלת, בא איתי אחר כך לשפחים, בבדיקה נוספת שערכנו שם. במפגש עימה היא הביאה אהדה רבה לפעילותי ונכונות לסייע במחאה ובמאבק כנגד הרס העתיקות בהר הבית. הסקר שביצענו והממצאים שאספנו פורסמו בכנס ארכיאולוגי בנושא חילושים בחקר ירושלים שנערך באוניברסיטת בר אילן. הפרסום יצר עניין תקשורתי רב, עיתונאים הביעו תמיהה כיצד זה שלא שומעים מחאה מהקהילה הארכיאולוגית על המתרחש בהר הבית. בעקבות זאת, התחלתי לפנות לאילת את העיתונאים הרבים שרצו לסקר את הנושא, וכך עם הזמן החלה תמותה להיות מזוהה עם המאבק למניעת הרס העתיקות בהר הבית. תחילה ארגנו הפגנה של ארכיאולוגים באתר שפכי האפר בנחל קדרון, ולמרות שגם ארכיאולוגים אחרים התראינו בתקשורת, אילת הייתה הרעותה והנוקבת ביותר ואמרה את דבריה ללא מורא. ההפגנה הובילה להתכנסות מיוחדת של השדולה הארכיאולוגית בכנסת על מנת לדון בהרס העתיקות בהר הבית. בדרך הדיון התקשר אליי ישראל כספי, שטרם הכרתי אותו אז, וביקש להצטרף לדיון. לאחר הדיון קיימנו פגישה יחד עם אילת, וישראל הפציר בנו שיש צורך לארגן עצומה של ארכיאולוגים ואנשי ציבור, ואף להקים ועד ציבורי שיאבק למען הנושא. אני העדפתי לחזור להתמקד בסיום לימודיי, אך אילת הביעה נכונות להירתם למאבק, ויחד הם יזמו את הקמתו של הוועד. ישראל בסיוע של אילת עבד במשך מספר חודשים על עצומה שבסופו של דבר פורסמה בערב חג השבועות על עמוד שלם בעיתון הארץ. העצומה הזו היא למעשה המסמך הפוליטי עם הקונצנזוס הרחב ביותר בישראל שנחתם מאז ראשית הציונות. שתבינו, אפילו מגילת העצמאות, מנחם בגין לא חתם, חרדים לא חתמו. חתומים עליו מנהיגים חרדים, חילונים, אנשי שמאל וימין קיצוני, ראשי ערים, שופטים בדימוס, סופרים, 82 חברי כנסת ועוד. המסמך הזה היה למעשה המסמך המכונן של הוועד והיווה את הבסיס לכל פעילותו והישגיו שבאו בהמשך. המאבק על הרס העתיקות בהר הבית נמשך שנים רבות ויש אין ספור אירועים שהוועד נדרש... הוועד נדרש לטפל בהם, כן? אפילו המחשב מתרגש. לא פעם היו צריכים להפריך באמצעות עדויות מצולמות טענות של קציני משטרה בכירים ופוליטיקאים. במבט היסטורי לאורך שנות פעולותו של הוועד ניתן לזהות מגמה הדרגתית של שיפור האכיפה של חוק העתיקות ומימוש הריבונות הישראלית בהר. ההישג החשוב כבר בשנים הראשונות לפעולותו היה בשנת 2004, כאשר בג"ץ נענה לעתירה של הוועד והוציא צו ביניים שמנע את הוצאתם של ערימות עפר שעדיין נותרו בהר. אני אספר לכם שאני כתבתי תצהיר לבג"ץ הזה, הסברתי איך אני אוסף שם חרסים, ואף אחד לא, אף שוטר לא מונע ממני, אין שום מודעות. ומאז, כל פעם שאני נכנס להר הבית, השוטרים נותנים לי תדריך מיוחד עבורי, שלא לגעת ולא להרים שום חרס. עליי אוכפים את הנושא הזה מאז, ועדיין על אף אחד אחר לא אוכפים, כמובן לא על ערבים מוסלמים שלוקחים את החרסים, את האבנים וזורקים אותם על יהודים בכותל. זוהי פסיקת בג"ץ היחידה אי פעם שלא קיבלה את עמדת המדינה בנוגע להר הבית ונענתה לדרישת העותרים. אתמקד כעת במספר אירועים מתוך רבים שמהעיסוק בהם הגענו גם לתובנות ארכיאולוגיות חדשות. תחילה כבר בפגישתי הראשונה עם אלעד הביאה את תשומת ליבי לכך שהקשתות בחזית הצפונית של אורבות שלמה שנחשפו עקב החפירה מלמדות על כך שלמבנה במקורו לא היה תת קרקעי והכניסה אליו הייתה דרך רחבה פתוחה מצפון. עדויות נוספות שהגיעו לידינו מתצלומים בזמן חפירת הבור טרם פינוי שפכי האפר, כל שפרי האפר, מלמדות על כך שישנם שלבים רבים בתהליך הצטברות האפר במקום ושלא מדובר במילוי חד פעמי כפי שהוצע בעבר. כמו כן, מנתונים נוספים, כגון שרידי בנייה שנחשפו בחלק המזרחי של הבור, ציור של הר הבית מהמאה ה-15, מעדויות של נוסעים שהגיעו לירושלים מימי הביניים עד עת החדשה, וממפלסות של שער הרחמים ניתן ללמוד שלאחר התקופה הצלבנית, האזור המזרחי בהר הבית היה אזור שנהגו להטיל בו שפוכת של אפר ופסולת בנייה. כלומר, עד ימי הביניים, החלק המזרחי של הר הבית היה נמוך בכ-12 מטר ממפלסו הנוכחי, ובמשך שנים המפלס התרומם.
עדות ארכיאולוגית להנחה הזו אנו מקבלים גם מאופי החרסים שנתגלו בסינון האפר. אני לא אכנס להסבר של איך עשינו את זה, זה כבר רצה אחרת. למסקנה זו השלכות חשובות גם לגבי שחזור הר הבית ההרודיאני. אתם רואים שהכל מפולס, ברוב השחזורים רואים שהכל מפולס וזה לא נכון. המעקב, אנחנו נפרסם את הדברים האלו במאמר בעתיד בצורה מפורטת, אבל זה רק בקצרה. המעקב אחר הרס עתיקות בהר הבית ופעולתו, ופעולות הבנייה במקום נעשה באמצעות איסוף מידע באמצעים שונים. בין השנים 2000 עד 2003, כשהר הבית היה סגור למבקרים שאינם מוסלמים, היה קשה יותר לעקוב אחר המתרחש שם. אילת אספה מידע גם ממוסלמים שלהם גישה לחללים התת-קרקעיים בהר שבהם התרחשו העבודות. מידע חשוב ביותר הגיע לידיה בינואר 2001, כשממנו נודע לנו על קיומו של חלל עצום ממדים שמחבר בין מעבר השער הכפול למעבר השער המשולש. אילת הצליחה להשיג תצלום של הגישה אל החלל המדובר. הגישה הייתה מחדר צדדי המכונה חדר אליהו, שמצוי סמוך לאולם השער הכפול. בחלקו הצפוני ישנו קיר אבנים כדור שאינו מסתיים בתקרה. לפניו נבנה בשנים האחרונות קיר נוסף שגם הוא אינו מגיע לתקרה. המידע שהתקבל הוא שהמעבר לאותו אולם עצום ממדים הוא דרך החלל המצוי בין ראש הקיר לבין התקרה. התוכנית של הוואקף באותה עת הייתה לשבור את הקירות החוצצים, כלומר בין השער הכפול והמעבר השער המשולש אל אותו אולם, ובאמצעות כך להתחבר גם לאורוות שלמה וליצור מסגד תת-קרקעי עצום ממדים לאורך כל חלקו הדרומי של הר הבית. זו תוכנית שלא התממשה כמובן. זו תמונה שצולמה לאחרונה, לפני כשנתיים. אתם רואים שעדיין המצב אותו דבר. ועדיין ניתן לחדור לחלל הזה על ידי טיפוס מעבר לקיר. היה תושב מזרח ירושלים לפני שנתיים, אני חושב, שחדר לאותו מקום והחל לערוך בו חפירת שוד עד שהוא נפס על ידי שומרי הוואקף. זה ממש קרה לאחרונה, בשנים האחרונות. אילת ראתה בחלל זה חיזוק להשערה שישנם חללים תת-קרקעיים בכל החלק הדרומי של הר הבית. כלומר, בקצוות של הר הבית לא קיימים מילואי אפר שהובאו על ידי הורדוס, אלא שאת המקום תופסים מבנים תת-קרקעיים קדומים. במחקר שערכתי מאוחר יותר בארכיונים של רשות העתיקות, הסתבר שהעבודות בחלל זה החלו כבר בשנת 1977, וקיומו של החלל מוזכר גם במזכרים פנימיים של רשות העתיקות והמשטרה. יש גם עדויות בתיעוד של המילטון בשנות 40, השיפוצים שנערכו באל-אקצה, ופה אתם רואים את אחד, זה מתחת לרצפה של אל-אקצה, ורואים פה בעצם את החלק העליון של אחד הקמרונות של האולם הזה. אני מקווה שיום אחד יתפרסמו ממדים נוספים, אני לא יודע אם המשטרה מתעדת, אם המשטרה או גורם אחר תיעד את המבנים האלו, השבק, אני מקווה שיום אחד זה יתפרסם, מן הסתם זה יהיה מבנה מאוד מעניין, שלא הכרנו עד היום. במהלך חודש יולי 2007 קיבלתי שיחת טלפון מאיש משטרה שעובד בהר הבית, ובו דווח לי על חפירה של טרקטור ברחבה עליונה בקרבת כיפת הסלע. הזקתי מיד את חברי הוועד, וכבר באותו יום הגעתי לשם עם אילת וישראל כספי. כשהגענו למקום, נחרדנו מהמראה של תעלה בעומק של יותר מחצי מטר, שנחפרה על ידי טרקטור באזור שבו עמד בעבר בית המקדש. אילת וישראל ניהלו שיח נוקב עם מפקד תחנת המשטרה של הר הבית, שהתקשה להבין את הבעייתיות בעבודה עם טרקטור במקום חשוב זה. הנה תראו רק סרט קצר, לא יודע אם יש פה סאונד. לא, חבל. רגע, בוא ננסה להגביר את הווליום. לא, חבל שזה, אבל פה ישראל מנסה להסביר לו, מנסה לדון איתו שאם הוא מוצא איזה ממצא כמו איזה חותם, אז המפקד ההר אומר שהוא צריך להחזיר את זה לתעלה, וישראל אומר, זה לא הגיוני, זה לקבור את זה חזרה. אני אביא לך את זה. והוא לא מבין את החשיבות. פה אתם רואים את אילת פה. אני עושה את שיחות טלפון לכל אנשי הקשר שלה. בנושא הזה. מדובר היה בעבודות רחבות היקף להחלפת קו חשמל בהר הבית. בשלב הראשון חודש קו החשמל לכיפת הסלע ונחפרה תעלה באזור המשטח העליון. בשלב מאוחר יותר הוחלט לחדש גם את קו החשמל של מסגד אל-אקצה. נחפרה תעלה ארוכה שהובילה אליו. עבודות אלו כללו חפירת תעלות שאורכן הכולל הוא כ-500 מטר. עבודות החפירה נעשו בתיאום עם משטרת ישראל ורשות העתיקות. הייתה זו גם הפעם הראשונה שבה הסכים הוואקף שהעבודות יעשו תחת פיקוח ארכיאולוגי ישראלי. מה זאת אומרת הסכים? הוא נאלץ, כן? אבל זה קרה פעם ראשונה. קיומו של פיקוח ארכיאולוגי מסוג זה בהר
מהווה אומנם הישג נכבד של אכיפת חוק וחיזוק הסמכות הריבונית הישראלית במקום, אך מהבחינה הארכיאולוגית נגרם נזק כתוצאה מכך שהתקיימה במקום חפירה עם כלי מכני כבד. זאת במקום לערוך במקום חפירת הצלה מסודרת כפי שנהוג בכל מקום אחר בארץ. בימים שלאחר מכן הגעתי שוב עם אלת ועם ארכיאולוגים נוספים, כמו יפתח שלב, שגם יושב פה עמנו, שאז עבד עם אלת, כדי לתעד את הנעשה במקום ואת הממצא שנראה בחתכי התעלה ושפכי האפר לצידה. המידע שנתקבל הוא רב. פרטים אודותיו ניתן למצוא במאמר שפרסמתי לאחר מכן. ממידע זה נלמדנו פרטים חדשים אודות המילואים הקדומים שפלסו את רחבת הר הבית, על קירות קדומים נוספים במשטח העליון ובמזרח לו, על גובה מפלס הסלע במקומות שונים ותגליות רבות נוספות. כמו כן, הודע לנו לאחר מכן על מקרים שבהם הפקח לא הצליח לעצור את עבודות הטרקטור וכתוצאה מכך נהרסו ממצאים או נפגעו. כגון שרידיו של קיר קדום או מפולת של קיר קדום בסמוך לקיר המזרחי של הרמה המוגבעת. עקב כך הגענו מסיבת עיתונאים מיוחדת שבה דיווחנו על הפגיעה בשרידים ארכיאולוגיים והגשנו, כלומר זה התפרסם בכל העולם, אני זוכר את הדיווח הזה, הגשנו עתירה לבג"ץ והנושא הובא לדיונים בוועדת הכנסת, בוועדות הכנסת ואף למבקר המדינה. אנשי מבקר המדינה עמלו רבות על בדיקת תפקודה של רשות העתיקות במהלך אירוע זה וערכו איתנו רעיונות ארוכים. בסופו של דבר הדברים סוכמו בתוך נוקב שמבקר את תפקודה של רשות העתיקות שביוזמתה החליטה לוותר על דרישות וסטנדרטים של פיקוח שאותם הם מקיימים בכל מקום אחר. זאת מבלי להביא את הסוגיה לפתחה של ועדת השרים כפי שהתקנות מחייבות. כלומר יש ועדת שרים לענייני מקומות הקדושים שהם צריכים לדון ולאשר כל דבר כזה. רשות העתיקות צריכה להגיד מה על פי החוק ומה על פי התקנות צריך לבצע ובגדול הדרג המדיני הוא זה שצריך להחליט ולא אנשי רשות העתיקות. רשות העתיקות לא השלימה עם הדוח הנוקב והפעילות הפעילה לחצים רבים על מבקר המדינה לערוך בו תיקונים ולרכך אותו. מה שאתם רואים פה בעצם זה טיוטה של הדוח. כן? הרבה מהטקסט פה ירד. הלחצים הניבו פרי והדוח רוקח ושונה ולמרות זאת הוטל עליו חיסיון ופורסם רק סיכום כללי של המסקנות. אחת הטענות לחיסיון הייתה שהלקחים נלמדו מאז אותם אירועים ולכן אין טעם בפרסום מלא של הדוח. אכן, בעקבות הדוח אפשר לומר באופן כללי שבעקבות פעולות המחאה של הרס העתיקות בהר הבית המצב בהר הבית השתנה לאין ערוך מאז חפירת הבור בשנת 1999. כיום רשות העתיקות מפקחת על עבודות החפירה של הוואט בהר הבית. משטרת ישראל עורכת פעמיים ביום סיורים בכל החללים התת-קרקעיים כדי לוודא שלא מתקיימות עבודות לא היתר פיקוח, וכל מיזם בנייה מצריך את בחינתה של ועדת השרים לענייני המקומות הקדושים. למעשה לא ניתן כיום לבצע חפירה כלשהי בהר הבית ללא היתר ופיקוח של הרשויות. המאבק נגד הרשויות שהתירו את פעולות ההרס בהר הבית אינו מובן מאליו, שכן אין זה דבר של מה בכך שהארכיאולוג משמיע ביקורת ציבורית כלפי מוסדות שבהם הוא תלוי כדי לקדם את מחקריו. מצד אחד, אלת שילמה מחיר אישי על כך, והממסד אכן התנכלה ובשנים האחרונות אף מנע ממנה את היתרים להמשך החפירה, להמשך חפירותיה בגן האופל. מאידך, במקרים אחרים, כמו גורמים, גם גורמים שספקו ביקורת מורכבת מאלת, כגון מפקד מחב העיר העתיקה, במשטרת ישראל ניסו שחם, שהיום הוא שם, אתם יודעים, כל הסיפורים איתו וזה, הם אלו שבסוף שיתפו עם הפעולה, כן? בכך שהתירו לה לערוך תיעוד פרטני של כל חומות הר הבית, ויואב תיאר פה קודם את הפרויקט המדהים הזה, כן? ויפתח ופרץ שהיו שותפים לפרויקט, הם יושבים פה, באמת משהו, פרויקט מרשים מאוד, ושלא ממש קיבל תעודה עד כה, אני מקווה שבעתיד יבינו את הערך הרב של זה במחקר. ולעיתים פה במקרה הנדון, הדברים יכולים לגעת פנימה גם בליבו של הצד המבוקר, כך שירצה בעצמו לקחת חלק בקידום הנושא. לסיכום, אין ספק שהשיפור המשמעותי במצב שימור העתיקות בפיקוח על עבודות בהר הבית השתפר בעקבות פעילות המחאה הציבורית של אילת היה חלק מרכזי בה. אך אל יטעה, המצב עדיין טעון שיפור. המשטרה עדיין נעדרת מהמקום בזמנים שבהם מגיעים למקום המון מוסלמי ובחסות אותם אירועים הוואקף מנצל את המצב כדי לקדם פעולות בנייה. כך למשל, ביוני
2009, לסוף ימי הרמדאן, מאות מוסלמים ערכו עבודות בערימות האפר המצויות במזרח, שטרם פונו מהר הבית עקב פסיקת בג"ץ. כך גם, בשנים האחרונות הוקם מסגד חדש בשער הרחמים, והמדינה עדיין מתקשה להחזיר את המצב לקדמותו. אגב, אילת התריעה על כך כבר בשנת 2016, והמשטרה והחילוק מרחב ירושלים ברשות העתיקות הכחישו את הטענה הזאת בנימת זלזול. כך גם קורות העצים העתיקות שהוצאו ממסגד אל-אקצא, שבו היו בשימוש משני ומקורם במבנים קדומים יותר, עדיין מונחות בחוץ וחשופות לפגעי מזג האוויר. אז לאילת היקרה יש זכויות רבות בשיפור המצב ושיפור העתיקות בהר הבית, והרושם שלי הוא שבתחילת הדרך היא לא ממש האמינה שהמחאה תניב שיפור כה משמעותי. נראה ששיקול זה לא היה מה שהניע אותה לפעול, ובאופן כללי גישתה הייתה יותר ברוח של מאמר חכמנו, לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה. אילת, מעולם לא התבטלת, ומלאכתך הייתה עצומה, המורשת ירושלים תמיד תוקיר לך תודה על כל פועלך, תודה לך ומתגעגעים. תודה רבה לצחי.